להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת מה, למה אתה מדעת היום? אל תפרה לי, אני באמצע העבודה. אבל עשינו תורות! הנה, תראה. לא, התור שלך לתת היה בשבוע שעבר. היי, שומע? אתה יכול להפסיק לתת. אל תפרה לי, אני באמצע העבודה. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישים. אחד מהתיאורים הקשים ביותר של העבדות במצרים מופיע בתחילת הפרשה שלנו. משה מדבר עם בני ישראל, מבשר להם על הגאולה, אבל הם אינם שומעים. ולמה? מקוצר רוח ומעבודה קשה. העבדות הגיעה לרמה כזו שבני ישראל לא היו מוכנים לשמוע אפילו את הבשורה הטובה ביותר. נכון, הבשורה הזו הייתה עמוקה, אולי מורכבת, קשורה לייעוד הגדול של עם ישראל, אבל בני ישראל אמורים לרצות להקשיב לדברים כאלה. חוסר היכולת להקשיב הוא מאפיין חזק של העבדות, שאחריו אולי אין ברירה אלא להביא כבר את הגאולה. לנו זה אולי נשמע רחוק, אנחנו לא עבדים ברוך השם, אבל האם אין לנו בעיות של קוצר רוח ועבודה קשה? האם אנחנו פנויים תמיד לשמוע? אנחנו קשובים לבשורות הטובות שנשלחות עלינו דרך המציאות? אם התופעה הזאת מוכרת לנו, אולי גם אנחנו משועבדים. כדאי שנתחבר לפרשה, ננסה גם אנחנו לעבור את המהלך של בני ישראל ולצאת לא רק לחירות חיצונית שבה אנחנו כאילו חופשיים אבל משועבדים לאין ספור גורמים, אלא לחירות אמיתית. שבת שלום. וואי, איזה עבודה קשה. מה רצית להגיד לי קודם? שם בכלל לא תוכל לתתק, תורי. אז לא יכולת להגיד לי את זה קודם?